רבנו חיים ויטל היה נשמת משיח בן יוסף. הרוח הסב את פניו אל החכמים אשר ישבו בחדר ואמר, אתה יושבי דמשק, אין לכם חלק לעולם הבא חס ושלום מכמה סיבות. בראשונה, על אשר נשותיכם הולכות חצופות בלבושיהן עם תכשיטים מגונים כמו הפינגניס אשר בראשיהן, והן לבושות חולצות ושמלות צמודות, והן לבושות את הליזריס ואוקביש שהן דקין ונראה במעט צבע בשר הרגליים, והן משימות מיני בשמים לגרות יצר הרע באנשים, וכל הדבר הזה עושות בשווקים וברחובות להראות עמים את יופיין, וגורמות להרבות חטאים בעולם, וכל המחתית הרבים אין לו חלק לעולם הבא. אז אומרת הרוח לרבנים של דמשק ולחכמים שאין להם חלק לעולם הבא בסיבת נשותיהם שהם לא מעירים להם שהולכות לא צנוע. והרוח אומרת שצריכה לבוא סכנה על כל העיר דמשק בגלל שלא שווים בתשובה. ורבנו חיים ויטל באו להודיעו מן השמיים שזה תפקידו והוא צריך לעשותו, וכיוון שהתרשל איבד את ביתו. והרוח הזאת למה ירדה? למרות שהוא היה צדיק והוא נפטר כבר 35 שנה לפני כן, כי לא נתנו לו לעלות למקומו למעלה בגלל חטא קטן שבקלים, שהוא מנע את הרבים מלעשות תשובה על ידי שהניף בידו בביטול על עניין כלשהו, לרמוז שהאיסור אינו נורא כל כך, ומתוך זה נמנעו מלשוב בתשובה. השם ירחם, כמה אנשים מונעים תשובה מישראל בקולות שלהם ובשיטות שלהם, זה לא יאומן כי יסופר. אבל זה הדור שזה המבחן האחרון שיש לו, והסטרה האחרה מגייס אנשים שהתדמו בציור של רבנים ויוליכו את העם שולל בשיטות שלא כתובות בתורה ונגד ההלכה, ואלה יתראו בעיני העם כאלה שהם הנחמדים והנעימים. מצב זה כבר היה בישראל. הבריסקרוב, זכר צדיק לברכה, אומר שמי שחושב שנביאי הבעל שהיו עם אליהו בהר הכרמל הם היו כופרים ואפיקורסים, הוא טועה. הם נראו כמו אליהו הנביא. היית שואל אותם בהלכה, עיון, למדנות, הכל הם ידעו. אבל הם דגלו שאפשר להתיר לעם גם קצת עבודה זרה, כיוון שחוקות הגויים השתרשו בעם, ומה אכפת אם יהיה קצת טלוויזיה בבית, אם יהיה קצת עבודה זרה, מה יש? מה זה נורא? הרי עיקר הדבר זה שכולם בעצם דתיים, דתיים יותר, דתיים פחות. נו, ויש כמה שלא יכולים להתנתק מהעבודה זרה, מהטלוויזיה, אז מה? אבל אליהו הקנאי היחידי שנשאר בעולם, שקרא לו אחאב עוכר ישראל, כי הוא נקט בשיטה מפחידה, הוא היה אומר את כל האמת בדיוק כמו שהשם אומר, זה לא מצא חן בעיני העם. למה? כי היו נביאי הבעל, הם אמרו רק דברים טובים, הם לא הפחידו, הם הצחיקו, הם אמרו דברים יפים וטובים. אמר אליהו, עד מתי אתם פוסחים על שתי הסעיפים? אם השם הוא האלוקים לכו אחריו, ואם הבעל לכו אחריו. מה? אליהו הנביא יש לו רשות לוותר על רוב העם ולהגיד כזה דבר? או שחור ולבן,
מה, אין קווים באמצע קצת אפור? אם אתם רוצים, אם השם האלוקים לכו אחריו עד הסוף, ואם הבעל לכו אחריו, אבל אין גם וגם. נו, אז כמובן שהם היו בטוחים, נביאי הבעל היו 900, ואליהו היה אחד. אז אמרו בקשה, לכו ונבחה מי צודק. עלו על הר הכרמל ועשו מזבח. ואמרו בקשה, בוא נראה. וכמובן, אליהו הנביא נתן להם בקשה, תקראו לבעל, בוא נראה אתכם. והם קוראים וקוראים ולא, אין קול, ואין קשב, ואין עונה, ואין מצפצף. ובהגיע המנחה, אליהו צוחק עליהם, אולי הוא ישן, אולי הוא עסוק, לא שומע, אולי אצל הדוקטור, עובר טיפול. והם בחרבות ודוקרים אחד את השני ועושים כמו הפלסטינים ונותנים בראש, שום דבר. ולמטה הם החביאו מישהו שידליק מלמטה, כי הכל חרטה, הכל בנוי על חרטה. וזה לא נדלק, כי השם שלח נחש שהקיש אותו למטה. לא נדלק, לא ירדה אש מהשמיים, אין בעל, יש נעל. ואז אליהו אומר להם, יאללה, קדימה, עכשיו תקחו מים, תקחו קדים, תשפחו על העולה, תשפחו, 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 שנו וישנו, שלשו וישלשו, בריכה מסביב של מים, שהאש לא תוכל להתלקח. ואז הוא אומר, השם ענני, השם ענני, זה הכל. יורדת אש מן השמיים ושורפת את הקורבן. ואז כל העם צעקו את מה שאנחנו אומרים, השם הוא האלוקים, השם הוא האלוקים. לא הבעל, השם הוא האלוקים, השם הוא האלוקים. נביא הבעל ברחו, רדפו אחריהם ושחטו. אז היה אחד מול רבים. מה העם אוהב יותר? צחקוקים, דברים נעימים, דברים קלים. למה לשמוע תחזיות קשות? למה אנשים לא אוהבים ללכת לרופאים? פוחדים שיגידו להם שהם חולים. אז מה יותר טוב, לשבת בבית לחשוב שאתה בריא? בבקשה, תשב בבית, תחשוב שאתה בריא. כשיגיע הרגע שכבר יהיה מאוחר, תרוץ לבית חולים. ואז יגידו לך שלא יכולים לעזור כבר. אבל חכם הולך לביקורת כל הזמן, לא מחכה, עושה בדיקות דם כל חצי שנה. לא מחכה שהמחלה תפתיע. הוא משתדל להקדים תרופה למכה. אחד שהוא בכלל חכם, לא צריך בכלל רפואה, הוא עושה כל הזמן תשובה וקרוב לקדוש ברוך הוא, ואז במילא הוא שמור. אבל אנשים רוצים לחיות בפן, רוצים לחיות בכיף. לכן הם לא רוצים לדעת. ואם אפשר להתחבר קצת לגויים, למה לא? אם אפשר ללמוד מהם, יש להם תוכניות יפות, יש להם כל מיני לכלוכים, למה לא? כל זמן שאין מחלות, בריאים, מרגישים טוב, יש טיפה כסף, הכל בסדר, מה נעשה? נשב נלמד, כמה נלמד? די, צריך קצת לבלות, צריך לענות. משמע בנו כאן לעולם, אנחנו צריכים לחיות. ככה אנשים מרמים את עצמם ונדבקים בכל התומעות עד שמגיע האזהרה. בואו נראה מה אמר הבן איש חי 100 שנה לפני הקמת המדינה והעצמאות, ומה יהיה במלחמת יום כיפור. הבן איש חי. עשיו אומר ליעקב, זה מתוך הבן איש חי בדרושים, ספר בראשית פרשת וישלח. ויאמר עשיו ליעקב, נסעה ונלכה, והלכה לנגדך. ויאמר אליו, יעקב אומר לו, אדוני יודע כי הילדים רכים,
והצאן והבקר עלות עליי, ודפקום יום אחד, ומתו כל הצאן. נשאלת השאלה, איך נהפך עשיו לאיש אחר, לבקש את החברה, התחברות עם יעקב אבינו עליו שלום, כיוון שתחילת ביאתו הייתה להרוג אותו. אלא השם יתברך היה בעזרו, כמו שאמרו ריבותינו זכרונם לברכה על הפסוק וישקהו, ונראה לי בסיעתה דשמיה, אומר הבן איש חי, על פי מה שכתב הרב ייטב לב, זכרונו לברכה, בפסוק ויעבידו מצרים את בני ישראל בפרך, אמרו חכמים זכרונם לברכה בפרך, בפרח. העניין הוא על דרך שעינינו רואות עתה חדשות בארץ, שאומות העולם קראו דרור בארץ ונתנו חירות ליהודים לקנות בתים, שדות וכרמים ולהיות שרים. ונהפוך הוא אשר ישלטו היהודים המה בגוייהם להיות מושלים בקרב תבל כמותם, ובגלל זה יפתום בפיהם ויסיטו את עמי הארץ כלי הדעת אשר צץ בהם מינות ואפיקורסות להתדמות להם בפה ולשון ושם וכתב, וישנו את שמם ולשונם ומלבושיהם, וילכו בדרכיהם, ויתערבו ביניהם וילמדו מעשיהם. ובזה ממש הייתה עצת פרעו. והנה באמת דברי הרב הנזכרים לעיל יבואו נכון יותר על דבר אשר דיבר עשיו עם יעקב. תחילה רצה לבוא עשיו על יעקב בחרב, לאבד אותו מן העולם, חס ושלום. ובסוף, בא להפך. ונשק לו ואומר לו נלכה ונסעה וכו'. כי זה דוגמה לזרעו אדום. בהתחלה הם באים על ישראל בחרב שלופה לעבירם על דת בתוקף וביד רמה, שאם לא ישמעו להם יהרגו וכן עשו, כמו באינקוויזיציה וכו'. אך באחרית הימים נשתנה דעת קליפת אדום בדבר הזה, ובאו עליהם בפה רך. באחרית הימים נשתנה דעת קליפת אדום בדבר זה, ובאו עליהם בפרח ובריצוי וחברות, שנתנו להם חירות והשוואה אחת עמהם, בשררה ומקנה וקניין ונחלת הארץ, כדי שעל ידי כן ילמדו ממעשיהם ויעזבו תורה ומצוות. אז אומות העולם נתנו לישראל את הארץ, ואמרו להם קחו תהיו אדונים על עצמכם, אבל תלכו בשיטתנו דמוקרטיה. ותחיו חיים על פי המערב, תרבות אירופאית, תהיו כמונו, נתמוך בכם, הכל יהיה בסדר, אדום ויעקב ילכו יחדיו. בעוונות הרבים, זאת העצה עלתה בידם במקצת, וזאת העצה שעלתה בלב עשיו באחרונה, שעזב את החרב המלחמה עם יעקב, ודיבר להפך. נסעה ונלכה בעולם הזה בחברה ושיתוף ובהשוואה אחת, כמו שאמר לו, נסעה ונלכה ואלכה נגדך לעזרתך, ואני אעזור לך. United States of America תביא לך את הכל, סיוע כספי, נשק, מה שתצטרכו, ואני אשמור אותך. כל זה לא מאהבה, אלא משנאה, שחשב שבזה יוכל לו לקלקל את דרכי יעקב חס ושלום, ואז יגבר עליו לא תהיה לו תקומה לעולם. הרי כתוב במפורש בתורה, והיה כאשר תריד ופרקת עולו. אם עם ישראל יעברו על המצוות, אפילו אם יוסיפו מצווה אחת, לא אם יגרעו, אפילו אם יוסיפו, במקום תרייג יהיה תרייד,
כבר עשיו יפרוק את עולו מעל ישראל וישלוט עליהם. כל שכן, אם יגרעו מן המצוות, וכל שכן וכל שכן, אם ילמדו מן הגויים ויתערבו בם, וילכו בדרכיהם וידמו לאדום. וזה התרגיל. למה מלחמה אם אפשר בחיבוק? אך יעקב אבינו עליו השלום הרגיש בנזק של הדבר הזה, ואמר לו לעשיו אחיו, אדוני יודע כי הילדים רכים, והצון והבקר עלות עליי, ודפקום יום אחד ומתו כל הצון. כלומר, ידעתי שלא מאהבה וטוב לב אתה רוצה בכך, אלא כוונתך להתגבר על זרעי, ולשלוט בם על ידי קלקול מעשיהם, אשר התקלקלו מחברת זרעך. אז אני מבין את הכוונה שלך, ולכן אתה תתקדם, ואני אתנהלה לאיתי, ויגיע הזמן שניפגש, זה יהיה באחרית הימים. אומר האור החיים הקדוש, אומר הבן איש חי, דאז ידפקו ממקטרגים יום אחד ומתו כל הצאן. אמר יום אחד על יום הכיפורים, שזהו יום אדיר בימי השנה, יום אחד שאין לו שני, כי אפילו אותו היום שאין השטן שולט בו, ידפקו מרוב קלקול המעשים. על כן אני חפץ בזאת העצה של ההתחברות אשר דיברת, לא מעוקציך ולא מדובשיך, כמו שאומרים לדבורה. לא רוצה את העקיצה שלך ולא רוצה את הדבש שלך. אלא יעבור נא אדוני לפני עבדו, שתשלוט בפני עצמך ואל תתערבב עם זרעי, ואני אתנהלה לאיתי לרגל המלאכה, כי לי יש עוד עבודה, מלאכת ברור ניצוצות הקדושה, ולרגל הילדים אני עוד צריך להוריד את הנשמות מהאוצר עד שיוולדו ויבואו כולם, עד אשר אבוא אל אדוני סעירה, עכשיו פה באחרית הימים, שיתקיים המאמר ועלו מושיעים בהר ציון לשפוט את הר עשיו בהיתה לאדוני המלוכה. עכשיו אחרי מלחמת גוג ומגוג, זה מה שיקרה ואנחנו לקראתה. על זה אמר הרב בן ציון מוצפי שליטה, במשך שנים התפלאו רבים על דברי הבן איש חי, שהכניס לכאן דווקא את יום הכיפורים. לא הצליחו לעמוד על דבריו, עד שביום הכיפורים תפשין למד דלד, פרצה מלחמה נוראה, ורק אז הצליחו להבין את דבריו, שהקטרוג מחמת ההתדמות למעשה הגויים יהיה כל כך גדול, עד שאפילו יום הכיפורים, היום היחיד בשנה שבו השטן אינו שולט, אפילו ביום הקדוש הזה יהיו כל כך הרבה קטרוגים, עד שדווקא ביום הזה ינסו לקיים את הפסוק, ודפקום יום אחד, ומתו כל הצאן. יום אחד הוא יום הכיפורים, שבו פרצה מלחמה, ובה רצו לאבד ולשמיד ישראל, ואלמלא רחמי השם שגברו, כבר היו מצליחים חס ושלום. וזה לא נגמר אז, זה מתחיל עכשיו בסיבוב האחרון. שהאמריקאים, אדום, והאירופאים, הם למעשה עומדים כרגע בפני ישראל וישמעאל. את מי מעדיפים? בינתיים ראש אדום ובמבה, שהוא מוסלמי בעצמו, עומד לצד האסלאם ולא לצד ישראל. הוא מעכב את ישראל מכל דבר, ואפילו מההגנה, להגן על עצמם קיומית. שהתורה אמרה, בא להורגך, השכם להורגו. ואם מכריזים האיראנים שהם רוצים להשמיד את ישראל לחלוטין ולמחוק אותם מעל המפה, והם אומרים אוטוטו זה יקרה, אותו זה לא מעניין. מעניין אותו כמה יעלה לו הדלק, מעניין אותו כמה כסף תפסיד אמריקה במלחמה, וכמה חיילים שלו ימותו.
אבל הוא לא מבין שהאיראנים זה ג'יהאד, וג'יהאד זה שישלוט האסלאם על כל העולם, כולל הנוצרים, ובפרט על הנוצרים, ושאהמדי חושב שהוא המהדי, שהוא המשיח המוסלמי, לכן הוא מקדש את המלחמה בכל מחיר. ומה לעשות? לא רוצים להבין בכוונה. ממילא שולחים משלחות כל היום לביבי, לעכב אותו שלא יוכל לעשות כלום, כי בשעה שיש משלחת אי אפשר להתחיל מלחמה. ומזמינים אותו בחמישי במרס, שיגיע אל אובמבה, שירים את הרגליים על השולחן ויבזה אותו, ויגיד לו, נו נו נו, אני יותר גבוה ממך, והצבע שלי יותר בולט, לכן אני מבקש ממך לא לעשות את מה שעלול לגרום לי נזק. ואתה יודע שאני לפני הבחירות ואני רוצה לבחר עוד פעם, אל תפריע לי. ביבי לכאורה לא מתכוון לשמוע לו, אבל מה לעשות, הדוד סם קורא, אז אפשר לא להסכים. אז הוא הולך כמו תתלה, ויעקב הולך אצל עשיו, זה לא הדימוי, על מה שזה היה כך, ויעקב הולך אצל עשיו, ויעקב יתכופף ויצטרך לשמוע את הגערה מעשיו, במקום שיעמוד איתן ויגיד, אתה מנהיג של האומה שלך, אני של האומה שני, אני לא אומר לך מה לעשות לשמור על חייך, אל תגיד לנו מה לשמור על חיינו. אתה כשנשקפה לך סכנה מבלנדן שישב אי שם באפגניסטן, יצאת מלחמה נגד כל העם ההוא במרחק אלפי קילומטרים מהבית. אנחנו שמאוימים בטילים, 200 אלף טילים מכוונים, רק צריך לתת תורה וזה מתחיל? לא מעניין אותך. שכחת מה רובמבה? כשהיית בסדרות והראו לך שם את כל הטילים והפגזים והמרגמות, כל אלה כשראית, מה אמרת? שאם אתה היית גר במקום כזה לא היית משלים עם מצב כזה שירו על הילדים, וכמובן שהיית יוצא למלחמה נגד המחבלים. וזה ראית רק כמה טילים, כמה קסמים. ועכשיו שיש 200 אלף, אתה אומר לנו תרגעו? על סמך מה? כל פעם אומרים שהם מפתחים גרעין. אתה רואה זה קרוב? אומרים לא, הם חזרו בהם. עוד פעם אומרים, הם מפתחים טילים, הם גומרים עוד מעט הגרעין. חוזרים ואומרים דוח, 12 סוכניות ביטחון וביון. לא, מה פתאום, זה הכל טעות, זה לא נכון. יש להם עוד הרבה זמן, עוד כמה שנים. תגידו, את מי אתם מלחמים? תגידו. עשיו תמיד היה שקרן, אבל עד כדי כך? ב-2012? מילא פעם, צייד בפיו, אבל עכשיו, לעיני כולם, יש רק אינטרס אחד. אני ואפסי עוד. האמריקאי דואג לעצמו, הוא לא דואג לנו. אנחנו טובים לו להיות לו קרש קפיצה. אנחנו בולמים מיליארד מוסלמים מסביבנו עוינים. אנחנו עומדים פה כמו עצם בגרון שלהם. וזה טוב לאמריקאים, מה אכפת להם? אם יש מישהו, אם אנחנו לא פה, רוסיה וסין שולטים בעולם. אין אמריקאים. למה קוראים לנו השטן הקטן ולהם השטן הגדול? כי אנחנו בני משפחה, אחים. יעקב ועשיו. וישמעאל לא מוכן לקבל זאת. וכתוב שמלך פרס יפתח במלחמה נגד מלך ערב, ותבוא מלחמה ואדום ילחמו נגד ישמעאל, ותהיה מלחמה כוללת בכל העולם, וכולם ילחמו בסוף בישראל. והכלי פז, הוא הכלי יקר, מלפני 400 שנה, אמר שאפשר שהמלחמה תיפתח על ידי אדום וכמה מדינות במצרי הורמוז נגד ישמעאל.
לפני 400 שנה. אז אנחנו נמצאים כבר בכניסה, בדלת לבלגן. צריכים הרבה זכויות. אבל ההתחברות שלנו לגויים, זה הסיבה ותפקום. אם אנחנו רוצים לא להפסיד, חייבים לנתק את עצמנו מהתרבות הזרה. אם לא נתנתק מהתרבות הזרה של אומות העולם, אם נחזיק את הטלוויזיות בבית ונהיה מחוברים לתיעוב שלהם, יהיה להם שליטה עלינו. אדם שיש לו שליטה של תרבות זרה עליו, הגוי שולט עליו. אדם שמנותק משליטתם התרבותית, גויים לא יכולים עליו. ככה כתוב בספרים הקדושים. אז חייבים לעשות משהו אם אנחנו רוצים לנצל. אבל הציבור ישן עד שהוא לא שומע את הטילים, עד שהוא לא שומע אותם באים אחד אחרי השני, לא מתעורר ישראל. ישראל לא מתעוררים. למה נמשלו ישראל לזית? כי רק אחרי שקודשים אותו, יוצא ממנו שמן הטוב היצהר. לפני שקודשים את הזית, שום דבר. הוא עומד מריר, לא זז. קטישה? שמן זית זך קטית למאור, אבל צריך לכתות אותו קודם. לא חבל? למה צריך לקבל מכות אם אפשר בשכל להבין? כבר עברנו הרבה, 3,300 שנה של ניסיון. למה אנחנו לא יכולים להבין? אלא מה רחמנא ליצלן, ליצר הרע יש שיטות משלו. והוא מרגיע אותנו, והוא מצחיק אותנו, יש לו זמן, לא מטריעים בשער, לא זועקים, עוד מעט פורים, עוד שבוע. קוראים את המגילה פעמיים, בלילה וביום, גם נשים, גם גברים. חובה לזכור שהיה משיגנר אחד, קראו לו המן, והגזרה שהוא גזר, זה לא הוא, זה בשמיים גזרו. ומרדכי ידע את כל אשר נעשה למעלה, והוא הזהיר את העם. וצמו 3 ימים לילה ויום, ואחרי הצום הזה, עם התשובה ועם הצדקה שעשו, נהפך הכל לטובה. 127 מדינות הייתה הכרזה שבתאריך כך וכך, בעוד כך וכך חודשים, כל היהודים יהרגו ביום אחד. מנער ועד זקן, טף ונשים, כולם ביום אחד. זה היה עוד הרבה חודשים קדימה. ומרדכי ואסתר נזעקו מיד. הם לא חיכו לרגע האחרון. הם לא חיכו להרוגים הראשונים כמו שבישראל מחכים. כשיורים קסאמים, לא נורא. רק עד שנהרג 1, 2, 3, 4, 5, יוצאים למבצע. קודם שיהרגו לנו כמה, אחר כך נטפל בהם, שיהיה לנו הצדקה. למה צריך הצדקה? מה עם השכם? השכם להורגו, הוא בא להרוג אותך, למה שאתה תמות? שהוא ימות. אנחנו עומדים לפני השמדה, הכרזה של השמדה, ולא טיפש אחמדי הוא מכריז, בשמיים הכריזו. וזה קרוב אוטוטו, זה לא עוד הרבה חודשים. אז איך אנחנו יושבים שעננים ולא עושים משהו? איך העם הזה יושב שענן? ויעלון פרש, אמר העורף לא מוכן, ביי, שהוועדה תהיה על ביבי, לא עליי. והציבור לא קולט, אין הגנה עורפית. אז מה נעשה ביום פקודה? ב-40% מהאוכלוסייה לא ממוגנים.
לא במקלטים ולא חדרים אטומים ולא כלום. אהלן. אז מה עושים? כולם בשקט, חיים את החיים יום יום, הולכים לעבודה, יש תוכניות בטלוויזיה, יש עיתון, יש רדיו, יש מוזיקה, השם ירחם, יש זמרים פסולים, בני אלבז, חיים ישראל, יניב מרחיק משיח, מופיעים במועדונים, מרקידים מעורב, מופיעים בטלוויזיה עם אייל גולן, עם הרקדה של בחורים ונשים. זהו, נהיו חילונים. כמו שאמרנו, כל המחתית הרבים אין לו חלק לעולם הבא ולא זוכה לחזור בתשובה. סוף העולם אנחנו, רבותיי. לא ימינה, אין גם ימינה. סוף העולם. Straight away. נשאר רק לחכמים, ולא כולם יזכו, והמשכילים יבינו, לא כולם. רבים יתבררו ויתלבנו ויצורפו לעת קץ. כתוב שהדין הקשה ישלוט בעולם. לא דין רפה, דין קשה. גם מי שאין לו תלית, ציצית קטן, וציצית קטן זה לא חובה. זה חובת הבגד, לא חובת האיש. אבל כיוון שיכולת לשים עליך ולא שמת, המקטרג יקטרג ויגיד, תפוס אותו! היה יכול לעשות לכבוד השם ולא עשה. תפוס אותו. כי בשעה שהדין מתוח, תופסים גם על דברים כאלה. כל שכן על עבירות ממש, והיא קיום מצוות או זלזול בהם. שהרי כתוב בשולחן ערוך, המזלזל בנטילת ידיים, נעקר מן העולם. למה שיעקר מן העולם? הוא נוטל ידיים, אבל הוא משפריץ. הוא לא נוטל ידיים עד פה, עד למטה, על כל כף היד. חפיף, שפריצים. צ'ינג, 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 צ'ינג. זהו, ברם, ברם, טן, טן, טן. זהו. העיקר שהפיתה תהיה ישר בפה. בבלע, לפלף, אתחן, וזהו. רבותיי, אני מרחם עלינו. אנחנו בסירה אחת. אני משתדל לעשות הרבה. זכיתי מן השמיים ש1026 יהודים כבר קיבלו על עצמם תענית לטענות 40 יום רצופים בשביל להגן על עם ישראל, שזה שקול כנגד 3 ימים ו3 לילות שטענו מרדכי ואסתר. 1020 יהודים, כולל נשים, כולל נערים ונערות שקיבלו על עצמם, ועוד מאות שלא יכלו לטענות ופדו ב1,000 שקלים את התענית, 25 שקלים ליום, כנגד ארוחה אחת יומית. העם הזה יכול. בדורו שלפל, שלפל ליועץ, הוא כותב בדאבון נפש, שבדורו בקושי מתענים את התעניות שחייבים על פי ההלכה. ואומרים, עדיף לנו לאכול 10 ימים ולצום יום אחד. בדורו של הפלא יועץ. ובדור שלנו, איפה תמצאו דור כזה אחורה? 1020 יהודים ויהודיות קיבלו על עצמם לטענות 40 יום תענית. שלמה המלך אחרי תענית 40 יום ביקש חוכמה וזכה. כי מי שמבקש בסוף תענית 40 בקשה מהשם, השם נענה לו. והוא זכה בחוכמה. לכן ספר משלי פותח במם גדולה. משלי שלמה בן דוד. מם גדולה כנגד 40 יום של התענית. ומשם
יצאה חוכמתו של שלמה המלך. זאת אומרת, הדור הזה מסוגל אם הוא רוצה. אבל אין מספיק אנשים שיגידו את האמת הזאת בקולי קולות. כולם ממלאים תפקיד של נביאי הבעל. מרגיעים את העם. לא יקרה כלום, לא צריך לפחד, הכל יהיה בסדר. ככה היה בכל הדורות. כשהנביאים עמדו וצעקו בשם השם, מה שהשם ציווה לומר, קרא בגרון, אל תחסוך, בהגד לעמי פשעם, נביאי הבעל עשו קופה על זה. אמרו, לא יהיה שום דבר, הכל בסדר, תבואו לסדנה, נסביר לכם את הכל, יהיה בסדר. וככה זה במשך כל הדורות, רחמנא ליצלן, וגם בדורנו זה. אז לכן אני אומר לכם במפורש, רבותיי, אל תשלו את עצמכם. אנחנו עומדים לפני קטסטרופה.